כרמית קיבלה מהחבר שלה המתוק, חמוד והחכם כמה מחזיקי מפתחות כאלה. מה מיוחד במחזיק המפתחות הזה? שהוא אתה יכול לפתוח אותו ולשים בו כדורים לשעת חירום, כמו כדור נגד כאב ראש וכדומה. אז היא נתנה לי אחת מתנה. אז דווקא ליום האישה, היא נותנת לי מתנה במקום שאני אתן לה מתנה. אז המתנה שלי היא שתמיד אתן לה מה שהיא רוצה. והיא יודעת את זה שאני עושה את זה חדשות לבקרים. תודה לכרמית ותודה לחבר. תודה רבה. יום האישה שמח.